בספרו של יהודה בור, בסוף הספר, יש פרק קטן, כאילו רק צירף, צירף לזה, וזה אמנם נראה שמה כלא אותנטי לספר הזה. הפרק הזה קוראים לה קסרנה. קסרנה זו הייתה נקודה באיטליה, למיטה של דבר זו לא הייתה כל כך כבר של, זה רק קבלת עולים, לא שליחת יהודים, רק לקבל אותם ולשלוח אותם למרכז איטליה וכולי, אבל זה היה רק לקבל מהגבול. בכל אופן, בקבוצה הזו, אם תקראו, שם הוא מתאר המרכז, דרך אגב, עם המרכז היה לי ויכוח מר, על משמעותו של יהודי אירופה, ואני הצטרכתי לספר לו, להזכיר לו יותר נכון, שהוא התחנך בבית ספר בחיפה, הוא לא היה שליח תנועה, הוא היה חייל שנשאר מהבריגדה, חיפאי, בן של עשירים, היום הוא מנהל חברה שהיא פשטה את הרגל לא פעם ולא פעמיים, חברה ידועה שאתם כילדים אולי במשק לא יודעים, לא מכירים כל כך את החברה הזו, והוא התבטא, לו יכולתי לא להביל את הזבל הזה ארצה, לא הייתי מוביל אותה. ואז כמובן הייתי חייב לתת לו תשובה, והזכרתי לו שהוא התחנך בבית ספר יהודי נורמלי, ובגיל מסוים נתנו לו לעבוד עם מקלות בקפק, ואחר כך את ההשבעה כחבר הגנה על נגן, ואחר כך רק הצטרף לבריגדה, לא כאיש זה, והזבל הזה שמר על כבוד היהודים בצורה אחרת. והנה הצורה. ב-36 בלבוב, בפוליטכניקום, אמרו האנטישמים לתלמידים היהודיים, אתם יהודים אז אתם קומוניסטים. ובתור קומוניסטים עליכם לשבת רק בצד שמאל. וכמובן שהיהודים לא קיבלו את זה, אבל בתור הפגנה למדו בעמידה בצד שמאל. וזו הייתה הפגנה שמירה על כבוד היהודי, אני לא אשמע בעיניכם. וכולי, כל אחד לפי תפיסתו. בספרו של ההיסטוריון קץ, יעקב קץ, במשפט הראשון יש שאנטישמיות היא באה מפני שאנחנו היינו בדמותינו אחרים מאשר מה שסובב אותנו. אנחנו אמנם היינו אחרים. ומאז שילמנו מחיר יקר, הם התגברו עלינו, אבל לא קילו אותנו. אנחנו כאן לומדים בכל צורה שמוצא חן בעינינו. בספר הזה, בפרק הזה יש שפשוט הסכם עם סמל של צבא הגבול, שהוא ניגש לחבר'ה שלנו, שידעו כבר לדבר איטלקית, אני לא ידעתי, ואני גם היום לא יודע. והוא אמר, רבותיי, אבא שלי נפטר במחנות יחד עם יהודים, גם אני הייתי במחנות יחד עם יהודים. אני אעזור לכם, אני יודע למה באתם. ואני אעזור לכם. הוא עשה תוכנית איך להוביל ואיך לארגן, ואיך הוא ישלח חיילים לתפוס אותם, הוא ידאג שישחררו אותם. התפקיד שלי היה פשוט. אני הייתי כביכול אחד שצריך, רוצה לנסוע לאמריקה. אבל אני חולה ריות. ובתור חולה ריות אני צריך להיות בקזה דקורה,
כזה דקור הזה בית עברה, דרך אגב, המקום הזה היה באלפים. והפינה הנהדרת הזו, גבול שוויצריה, אוסטריה, איטליה. תסתכלו בבקשה על המפה. וביטור שכזה היה לי מחסן גדול מאוד בשביל בן אדם אחד. של פרודוקטים אבל קונסרבים. וכמובן שהביאו גם לחם ולחם טרי. והחיילים לא תפסו. כן, הוא ארגן את העסק ש-150 איש יגיעו מאוסטריה. הוא ישלח שיתפסו אותם. מחבר שאין להם איפה לאחסן 150 איש, אז רק איפה שהם מתאחסנים בבית מלון. כמה אפשר לאחסן בבית מלון? אז הוא שולח את החיילים לבקש ממני, אני הייתי, לי היה בית כפרי של 5 חדרים, חוץ מאשר המחסנים שהזכרתי כבר, שאני ארשה להם קודם כל לקחת ארוחת בוקר. יש לי הרבה פרודוקטים, בוודאי יש לי פרודוקטים. ארוחת בוקר ואחר כך ארוחת ערב ואחר כך עוד פעם וכולי, אז מילא פרודוקטים, אבל למה איך אני מחזיק כל כך הרבה לחם? אף חייל לא שאל, עד כדי כך, היום יש לי עוד שאלה כזו. ועד שהגיעו אליי שאני פשוט אקבל אותם, ואני קיבלתי אותם. הסידור היה שבלילה יבואו 4 מכוניות, מסעיות, והוא יוריד את השמירה מאזור מסוים, לי היו 2 עוזרים שלקחו בכל אחד 2 קבוצות, ושתי קבוצות, זאת אומרת, כל קבוצה הייתה מסעית, והורידו את זה לכביש, וככה העבירו את האנשים למילאנו. כמובן, לא תמיד זה היה חלק. דרך אגב, שמה לא תמצאו כמה דברים. לא תמצאו דברים שבאחד הימים הודיע הקונסול הבריטי שישב בבולצאנו, זה האזור זה, שמי הם האמריקאים שמובילים יהודים. והוא רוצה לבוא. וכמובן שהסמל הודיע לנו, פעם אחת פשוט החזיקו את האנשים בתוך המבנים כמו שזה. כמה שייקח ייקח. פעם אחת פשוט שלחו בחזרה לאוסטריה. ואנחנו הצוות הלכנו ליער. והיו חכמים כאלו שחשבו אני אחזור בחזרה, הוא נכנס, 2 חיילים הובילו אותה בחזרה על ההר, וזה הליכה של כמה שעות. אז הלכו ליער וביער פגשו בנו. והתווספו 80 איש. 5 ימים ישבנו ביער, אז אכלנו רק כל מה שהיה לחם היה. כל המחסנים התרוקנו. והפעם השנייה כשהוא עמד לעבור, אז נשארו. נשארנו כולנו בבית, והסמל שם, אם הם, האנגלים, ירצו לראות מי הם האנשים, אלו שישבו בבית מלון, חזרו למרנו, שם היה המרכז. אבל אלה שהיו צריכים להיות עם האנשים, היינו עם כולם. כמובן, קודם היו דברי אונר"א, ראיתי את הכל, אין שום דבר, אני אחד מכולם, וככה כל הפעילים. ובא בחור שמודיע, אני הבאתי 40 איש עיר מנקודה אחרת באוסטריה. חיילים יושבים ואני חייב לקבל אותם. אני לא רק חייב לקבל אותם, אני חייב לבוא אליהם כי הבחור בא והוא לא מסוגל ללכת בחזרה להביא אותם.
אני זוכר שארגנתי משחקים שזה יעניין את שני החיילים, ובין משחק אחד לשני דרך חלון שאפשר היה לראות את היער, הסברתי לאחד הבחורים, אם תלך כך וכך ותגיע, כמובן הוא צריך היה לקחת לימונים איתו, שזיפים ועוד דברים לחיות את הנפש לאלו שצריכים, גם למי לא צריך, 40 איש זה לא כל כך הרבה, אבל בכל זאת 40 איש זה היה מזלפלדן, מאזור אמריקאי, זה היה מאזור מגנדנוולד, מאזור הצרפתי, הקבוצה הגדולה הגיעה מזלפלדן, וזה שם הלכו רק בחורים צעירים, ללא בחורות, כי הדרך מאוד מאוד קשה. אני קיבלתי את 40 איש, השקפתי אותם לישון, גייסתי, כי בסך הכל אז היו 60 סמיכות ו-40 מיטות שדה, והשקפתי אותם לנוח. החיילים לא ידעו, לא הרגישו שנכנסו עוד 40 איש. בפעולת בריחה יש אפשר הרבה הרבה לספר לכם איך עברו גבולות, איך התגברו על קשיים שבזמנים נורמליים זה היה בלתי אפשרי לבצע פעולות כאלו. אבל העם הגיע ארצה. הגבול הזה נסגר, ואז נשלחתי לארגן מחנה בין ברשצ'ה למילאנו. וקיבלנו קבוצה שהיינו במרנו, מרנו היה המרכז של העבודה בערים. בזמן שהיינו בקבוצה שהיינו במרנו, נשלחנו לאותו מחנה שעיירה קיארי, קיבלנו מחנה צבאי, קסרנה. מחנה צבאי, 3 קומות, ולארגן מחנה. במחנה זה, זה כבר לא היה כמו בערים. כל אדם שהתקבל, כשהגיע, היה לו מיטה, היה לו שתי סמיכות, היה מטבח שפעל לדוגמה. ממש לא היה יום שאדם לא יקבל 100 גרם בשר מבושל. לא היה יום שכל נפש לא יקבל 100 גרם חמה. 4 לחמניות ועוד דברים שהקיום היה בכבוד. בכל אופן, אני חושב שזה היה אחד המחנות באירופה איפה שכל מה שהעם היהודי, אלו שהקציבו את ההקצוות לפליט, הגיע כולו לפליט. במחנה הזה עבדתי עד יום הכרזת המדינה. ואז הודעתי למרקייס, שישב דרך אגב, איש שהיה מבחינת התפקיד, מרכז הקליטה של כל המחנות, ושמו היה ברוך דובדבני, זל, נהרג בתאונת דרכים, איש המבדל, אבל אחד מאלו שאפשר היה להגיד עליו שהוא היה שליח העם היהודי לניצולי השואה, שליח בכל משמעות, אני לא מדבר על שליחי התנועה, אני מדבר על שליח העם היהודי היושב בציון לניצולי השואה.
אני בבוקר ידעתי, כשהתעוררתי ידעתי שאני נגמרנו את הלחם. ראיתי אדם עלה על הרכבת, לא שמעתי את זה, זו להתחלת הרכבת. ואני קפצתי, פתאום ראיתי את עצמי עומד והרכבת איננה. פשוט הייתי עוד רדום וקפצתי כזה. מאז את הקבוצה הזו שהיו ברכבת, כל המכירים, כל מה שהיה לי, בינתיים חרשתי כבר, רכשתי כבר משהו. לא מצאתי ולא פגשתי אף אחד. לא את היהודי הזה, הסיפור האחר של יהודי רוסי, של פגישה ראשונה עם יהודי רוסי, זה היה שאני התחלתי להדביק מהר את הרכבת שלי. וכל רכבת אחרת הייתה פחות מהירה. עד שעליתי על רכבת של פצועים. ברכבת הפצועים ראה אותי סרז'נט, זאת אומרת רב סמל, ושאל אותי מה אתה עושה, אתה יודע שזה פצועים? כי אני יודע, אבל אני רוצה להדביק את הרכבת שלי. הוא קרא לקצין, ומסר אותי אליו, הוא לא שאל הרבה, תחכה לי כאן, הוא הלך, והביא על כמה שעל יד אפשר לשים לחם, בשר חזיר, והוא מראה לי, וכל מיני פרודוקטים, ומראה לי בפינה, פה זה סוכר, גוש סוכר, וכשנגיע לתשכנת, אני אראה לך. מסתבר שהוא היה הרופא הראשי של הרכבת הפצועים. בתשכנת הוא אמר לי, פה זה תשכנת, ואני נפרדתי ממנו. בתשכנת הייתה שמה חורשה על יד תחנת הרכבת. והחורשה הייתה מלאה, שבקושי זזו. אבל כל אחד זז. מערבה, מזרחה, מזרחה, מערבה, ואני ביניהם. והנה אני פוגש עיני בחורה מכירה. אני יודע שהיא מסניף של החלוץ צייר מברשה. אני יודע שהיא הייתה בהכשרה בקלץ, אבל היא הלכת עם חבר שאינני יודע עליו שום דבר. ואני מסתובב ללכת, אולי אני אראה אותה עוד פעם, אבל גם היא הכירה אותי. גם היא הסתובבה. ואנחנו נפגשנו עוד פעם. וככה 3-4 פעמים עד שהם הצטרפו אליי, והיא הבינה שאני מפחד, ואז הציגה חבר שלי יוסף מהכשרת וילנה. אמרה את כל ליבה, את כל סודה, החלטנו לצאת מהצפיפות הזו, ומצאנו את עצמנו בערימות חלופוק, זאת אומרת כותנה, ושם התחלנו לספר את כל הקורות של השנתיים האלו. הסתבר שהיא הייתה בווילנה ולא הצליחה לעלות, וכמובן שהיא מלאה עם מירורים, אבל היא מספרת מי עוד לא הצליח לעלות, ושמע שזה כאן וזה שמה וכו', ואנחנו מחליטים לנסוע לבוכרה לחפש את צבי מלניצר. צבי מלניצר בעתיד זה היה השליח הראשון, הוא הגיע עם ילדי טהרן, הצבא הפולני, ארצה ב-42, ב-45 כבר היה בחזרה בפולין כשליח, ובינתיים כבר הגיע גם כחבר אלונים. את היתר עליו זה אם זה, אתם יכולים למצוא בספרו של פרופסור יהודה בוער, הבריחה. חצי מהספר זה שמה שמו נזכר, כי בלעדיו זה לא זז באירופה. ואנחנו לא מצאנו. אנחנו גם גדלנו משלושה לחמישה איש, אבל באותו בצורת החיים איכשהו התפזרנו.
אמנם פגשתי אנשי שומר הצעיר, אבל כימיה אף פעם לא הייתה גדולה בין השומר הצעיר. פגשתי גם את הבחורה ששני חבריי מהשומר הצעיר סיפרו שהם הלכו שלושה עם בחורה, אז כשפגשתי אנשי רובנו, שאלתי אולי אתם מכירים את מניה ריכטר, אז אומרת לי בחורה, כן, אני מניה ריכטר, ואז מסרתי להם דרישת שלום שאני ישבתי עם דוד בוקימר, אגב, הוא לא חזר, ויוסף זילברפרב, הוא היום יוסף כספי בקיבוץ תל עמל. ואנחנו... ככה אני התגלגלתי בתנאים קשים מאוד, קשים מאוד, תוך השפלה, ברדי למשל, זה לא בושה, ללכת לחטוב עצים במסעדה קופרטיבית, ברדי לזכות בצלחת מרק. אבל זה היה ערך גדול. או כשמכרו 400 גרם לחם ולא היה 40 גרוש לקנות אותם, זאת אומרת חילקו, בזכות לבני תזכאי לקנות את זה, אבל לא היה לי גרוש, אז נתתי חצי לזה שמשלם עבור זה. ועם ה-200 גרם האלה הייתי צריך להתקיים, עד שהגעתי לקולחוז בסביבות ערי פמיר. באביב, שמעתי שהרפת עולה להרי פמיר, למירה. ואז הצטרפתי אליהם, ולקחתי על עצמי לראות את העגלות ולא את הפרות. למה? כי ידעתי בהרי פמיר, אז אני בסביבות גבול אפגניסטן. תקחו את המפה, תבחרו. דרך אגב, שם יש גם גבול סין. אבל אני התכוונתי לאפגניסטן. עשיתי כל מיני קונצים, זאת אומרת, פיזרתי את העגלות במשך הלילה, מה שיותר מזרחה. עם העגלות הצטרכתי רק ללכת למחנה, רק לקבל אוכל בשבילי. כי מים וזה היו במשך, בערים מספיק ומראה. עד שפגשתי איש אין כבודה, פוגרניצ'ניק, שוטרי הגבול, רוכב על סוס מנומנם לכיוון שלנו. זאת אומרת, אם הוא רוכב מנומנם, אז הגבול עוד רחוק. הדבר השני, עודה ולא אבוש, פשוט פחדתי. אם אני אפול עוד פעם, עוד הסכם חדש עם יוצאי פולין לא יהיה. ועובדה, יש הרבה בחורים שקיבלו בבית סוהר, לא חזרו. וככה חזרתי ועבדתי בקורחוז, עד שהגיעה ידיעה שאני חייב לרדת לקורחוז. הבעיה היא, יש גיוס של יוצאי פולין לקורחוז. צבא עבודה, לצבא סובייטי, אבל צבא עבודה, כי אזרחים פולניים לא לקחו את האזרחים פולניים לצבא הסובייטי. הפולנים לעומת זה לא קיבלו את היהודים. וככה הרבה יהודים יוצאי פולין, אם לא, מישהו לא שלט טוב בפולנית ולא עשה קונץ, זאת אומרת, לבושתם, כי גם לי אמר פולני אחד, אני יכול לדבר עם כומר. זה לא. זה לא המחיר. אני הגיע ארצה בלי מחיר זה. וירדתי לשפלה, לקולחוז, וגויסנו לצבא עבודה בסטלינגרד, וזה היה הקיץ של 43. בסטלינגרד אני ידעתי דבר אחד. אני במשך חודש שהייתי בקולחוז
לפני הבקר, רכשתי לי להיות קומביינר, לעבוד על קומביין. אחותי בלומה, הסבתא של צביקה, כתבה בשנות ה-30 שהיא עובדת על מכונה שדשה וקוצרת יחד. בפולין זה היה לא יאומן. ופה יש לי הזדמנות כזה. ואני אמנם עבדתי על הקומביין, וכעוזר, כעבור חודש הורידו את המכונאי הראשי, ואני הייתי אחראי על עבודת הקומביין. אז כשהגעתי לסטלינגרד, הבינו אותי, אם אני אגיד שאני נהג, מכונית לא ייתנו לי, אבל אני אעבוד בגרש, ואז פשוט אלמד מקצוע. אבל זה לא הלך לי, מפני שהמנהל של המחלקה הטכנית שאל אותי אם אני יודע לעבוד בבנייה, ומה זה נקרא להגיד לו. הוביל אותי למגרש, ואני התחלתי שם, היו כמה עשרות אוזבקים, והתחלתי לבנות איתם בית בשביל המנהל המחלקה הטכנית. אני את הבית גמרתי את השלט ואת הכיסוי, כי הוא צריך על המשטר הסעיר בונים ברוסיה הסובייטית, זה סיפור ארוך, אבל כיסיתי גם את הגג וגם את הקירות, וגמרתי לו חדר בקומה התחתונה שיוכל לעבור את החורף. בינתיים הגיע הזמן שאני קיבלתי חופש, ואני השתדלתי להשתחרר מזה. במשך שהיה לי זמן השתדלתי, ואני קיבלתי בחזרה להגיע לקירגיזיה. באותם הזמן, ב-44, יצאו שמועות שכל מי שהוא מאוקראינה המערבית, יהיה מסופח לרוסיה הסובייטית, ואז יהיה אזרח סובייטי, אז תשכח מארץ ישראל. וכל מי שמאזור הפולני יעזוב לצבא הפולני, אלו היו שמועות. בקירגיזיה הוצאתי דוקומנט שאני מסביבות לובלין, לא מבולין, ושם הייתי עד אבקואציה בחזרה. דברים מעניינים במיוחד, חוץ מכישלונות, זאת אומרת עזרות. הכוונה הייתה להתחתן עם בנות יהודיות, רוסיות, יהודי רוסי, ואז יכולתי לקחת את המשפחה איתי לפולין. ישנו בארץ אחד שאני אמרתי לו את הכוונה שם, ופגשתי אותו כאן. זה היה יותר מדי מסוכן. הוא הגיע ב-72. זה דבר יותר מדי מסוכן. לבוס שלי, בעבודה איפה שאני עבדתי, היו לו שתי בנות, ואני הצעתי לו את זה, זוג תמיר חבר, פגס עדוס מרפס גזוקת. הנה זו הביתה. זו הייתה, זה היה כישלון, מחשבתי, זה למעשי לא הגיע, אולי במקום אחר יכול היה להצליח, אבל לא היה אף אחד באף מקום שיעורר תנועה כזו. וחבל. פה מתחיל פרק אחר. דרך אגב, יש פה שאלה אם אני רציתי להגיע לעיירה. בדרך בחזרה עם השלון, כל הרכבת של 60 קרונות, יהודי פולין לכיוון רוסיה, לכיוון פולין מרוסיה, אז נעמדנו על יד הגבול בין רוסיה לפולין. ואני יודע שפה אני 40 קילומטר מהעירה שלי.
ניגשתי לקצין, בחור צעיר, ושאלתי אותו, מה נשמע בלנוויץ? הוא שאל אותי, האם אתה מלנוויץ? אני אומר לו, כן. הוא אומר, סע עם הרכבת ואל תעיז להגשת לשם, כי התנועה האנטי-סובייטית, בנדרופצי, בנדרה, היה מנהיג אוקראיני שרצה לעשות ארץ אוקראינה חופשית. הם יארגו, הורגים את כל יהודי שפוגשים שם. וכמובן כל קומוניסט. יותר גרוע מאשר הגרמנים. מוטב לא לנסוע. כשחציתי את הגבול לפולין, הקבלת הפנים הייתה נוראה. מה שהיה כבר שמענו בזמן היותנו ברוסיה על המשפט נירנברג, משפטי נירנברג, ומה שנכתב בדרך כלל 90% חשבו שזו פרופגנדה רוסית. לא יאומן שככה התייחסו. לא יאומן, זה בלתי אפשרי. אבל הקבלת הפנים של יוצאי הפולנים שפגשו אותנו בתחנות הרכבת, מה? יש עוד כל כך הרבה יהודים? וזה היה כמובן לפני קלצה. אם אתם לא יודעים מה זה קלצה, אז בהמשך נגיע לזה. והיו גם בחורים שהציעו לי ללכת לקיבוץ. ביניהם בחור שהוא אומר, במרכז שלנו יש נתן בליז'ובסקי אחד, וישנו אנטיק צוקרמן, וישנו אלכסנדר וחפקה פלדמן, שהיא היום חברת לוחמי הגטאות, אותה לא הכרתי, אלכסנדר לא ידעתי מי זה, אבל אנטיק צוקרמן הזה, יצחק צוקרמן שהיה איתי בגרוכו בהכשרה, ונתן בליז'ובסקי היה חבר מרכז החלוץ הצעיר, בוורשה, שאותו הכרתי היטב. לקחתי את הכתובת והתכננתי ישר ללכת לשם, זאת אומרת לא לנסוע, רכבת נסע לשטחים שהפולנים לקחו מגרמניה, ואני בקטוביץ ירדתי לא לבד. פה אני צריך לחזור, יש אישיות, אנשים שבכל סיפור אי אפשר לא לספר עליהם. באחד הימים, כשעבדתי בקולחוז עם עוד שני אנשים מבוגרים ממני, הם היו עוד בלבוש מרופט כבר של שנתיים עבודה, שלוש בעבודה פיזית. אני הייתי כמעט בבגדי מחנה. והם דיברו, מה יש לך, אישה, ילד, מאיפה, מבר שם, המקצוע, ואחד מספר, אחר כך באתו, של השני לספר. אני כבחור צעיר, כלפיהם שהם היו 30 פלוס, אין לי מה למכור, והוא אומר השני שיש לו אישה וחותנת. יש משהו טבעי לשאול איך קוראים לחותנת, מה זה מעניין אותי, איך קוראים לחותנת שלו. ואני שואל איך קוראים לחותנת, והיהודי הזה אומר לי, טברסקי. טברסקי היה, התחלת השושלת טברסקי זה רב נחום טברסקי, תלמידו של הבשט. שכמובן שאז לא ידעתי הרבה על זה, אבל מה שידעתי על ארבע אחים, נכדים של הטריסקר מגיד, המגיד מטריסק, ושהוא אחיו של רב דובדל מטלנה, וקחו את הספר של החסידות של יל פרץ, ותראו מה כתוב שם על משפחת טברסקי, שאחד מהשושלת הזו לפי דברי אחיותיי, כי אני לא זכר, זה עוד היה בזמן שאבי היה בחיים, היה מתחסן אצלנו בבית. יותר נכון, אנחנו במילה אחת חסידי האדמו"ר.
טברסק. והם היו ארבע אחים, כל אחד בא לעיירה לאסוף כמה לירות לפי עונות השנה, שהיה ביניהם מחולק. ואני כילד עוד הייתי מביא את הקיגל שאמא שלחה לרבא, והרבא היה מחלק שריים דווקא מהקיגל של אמא שלי, או שהייתי מביא דגי מלוח לשלוש סעודות, הסעודה השלישית לבית המדרש, שם היה הרבא אומר את הטיש האחרון היה מסדר. ושתקתי. כי ברוסיה הסובייטית, כי יש אדם שלישי, על טברסקי לא מדברים. היינו לבד, שאלתי אותו, אדון ויינמן, תגיד, דרך אגב, ויינמן היה תלמידו של ראש הישיבת לובלין, של הרב שפירו, אחד התלמידים הטובים, שהלך שמאלה ועזב את הישיבה והלך לוורשה, שם פגש את בת האדמור, התחתן איתה, וגם היא הייתה דרך אגב קומוניסטית לא עלינו, וכמובן התאכזבו. אבל הוא היה אנציקלופדיה על שתי רגליים. ואנחנו התיידדנו. באחד הימים איכשהו הוא נפל לקרות על הצבא, ובאותו איזור הוא נסע ביזנס וכולי, ונפל, הוא לא חזר. והוא ביקש ממני דבר פשוט, יונה תדאג לבית ללחם, חשבון נעשה יותר מאוחר, אני דאגתי. ולא הייתי מאמין שאישה יכולה ככה להתאבל על בעל, כמו שהאישה הזו התאבלה על בעלה. ואני הייתי התומך גם הרוחני. איך אמרה לי האמא, אדון מיילר, אל תלך, אתה בביתי איכשהו מתביישת ממך. אני לא יכולה להיות לבד איתה. כך היה המצב, וככה חייתי איתם שנתיים. ואני הצטרכתי להיות השליח לחבר של בעלה בלודג', כשהגענו כבר ללודג', לדעת פרטים על בעלה ולהביא את בשורת איוב, שככה גם כן ידענו, אבל עוד איזה זיק של תקווה. ואני מסרתי למתוך של דבר את שתי הגבירות האלו לידיים של ידידים בלודג', והלכתי למרכז של החלוץ הצעיר, של החלוץ אז, ופגשתי את מי ש... את נתן בליז'ובסקי, ושאמרתי לו, שמעתי שישנו אנטיק ואיזה בחור שקוראים לו אלכסנדר, דוקטור אלכסנדר זה צבי מלניצר, וירחף כפולמן, הנה היא יושבת, עשינו הכרה וכולי. אז נכנסתי לפעולה, העידי אותי כמדריך של דרור בבנג'ין, ובסביבות קטוויץ, ביטום, הייתי, השתדלתי לעשות מה שיש לעשות סביב עבודתו של צבי מלניצר, קוראים לזה גם בריחה, יש בריחה תנועתית, יש בריחה יותר במשטב אחר. בכל אופן, אחרי קלץ פשוט היה פוגרום על יהודים, שעוד עשרות 36 יהודים הרגו פשוט באמצע היום על יד שוטרים, ואף אחד לא פצע פה. ואז כל יהודי פולין החליטו, אלי שחשבו לא לעזוב, להסתדר עוד פעם על כל מה שנקרא פולין, החליטו לעזוב. למיתו של דבר, הרבה לא נשאר, כי המשטר סגר את הגבול לצ'כיה, ועברתי, בסך הכל הייתי חודש וחצי, חודשיים, ועברתי לאוסטריה, היה בגורלי להיות באוסטריה, באזור הבריטי, ולארגן מחנות. ואחרי שמארגנים את המחנות, רואים שאין מה לעשות במחנות.
ואני אמרתי לשליחי התנועה, מאוד מכובדים, אני לא רוצה להת... צבא חייב ללכת. צבא שחונה יותר מדי, הוא מתפורר. היו במחנה אחד, מה שקוראים קיבוץ, של בסביבות 200 חברים, ואיך אמר לי בליז'ובסקי, יונה, הכוונה זה להביא ארצה לקיבוץ 2,000 חברים. לי לבד היה 200, וזה הישג גדול. ואז התחלתי להעביר אותם לאזור אמריקאי, איפה שמאזור אמריקאי אפשר היה לעבור יותר לאיטליה. לתומנו חשבתי שזו יהיה מחרתיים אני בארצה. אבל זה לא היה ככה, זה היה ככה שנתיים. אחרי האזור הבריטי נשלחתי לסמינריון בדיזלדורף. אני זוכר שאני נגד הייתי, לא רציתי לנסוע בגלל דבר פשוט. אני אמרתי, אני חייב משהו יותר מהר להגיע ליגו, וזה לא חשוב לי תחת איזה דגל. ימתי על זה, אם פשוט לזרז את העלייה. השליח הזה, זה לא מצא חן בעיניו. הוא היום אחד הפעילים בקיבוץ המאוחד. השליח השני, כן אדם מקובל בקיבוץ המאוחד. ואז שלחו אותי לדיזלדורף, ואני אף פעם לא ראיתי את עצמי פעיל, כי איך אומרים, אני ראיתי את עצמי כחורש, כיוגב. אבל על זה לשבת וללמוד, כשיהודים יושבים בין מחנות, בתנאים שישבו, אז זה לא הזמן. לא אני בכל אופן. ואני אמרתי את זה ליצחק טבנקין, אני עוזב. יצחק טבנקין הכיר גם את גיסי מיגור, הייתה לי עוד אחות ביגור, חוץ מאשר הסבתא של צביקה. וכן, פה דבר אחד, לא סיפרתי לכם, ילדים. אחי עזב את הבית שבועיים אחריי. והוא הצליח לעבור לרומניה. הוא הצליח לעבור לרומניה, והגיע ארצה ב-41. ב-41 הצטרף לקיבוץ אשדות יעקב, עד שנת 60. וכמובן היום הוא פנסיונר תנובה בטבריה, ואז אמרתי, יש לי שתי אחיות וארבע קיבוץ, אני מתכנן גם כן להיות, אז עד לא דובר על קיבוץ לוחמי גטאות, כשעליתי ארצה הצטרפתי, אבל פשוט חזרתי, אז התחילו לדבר על עוריית יציאת מצרים, אבל אני חזרתי בחזרה לאוסטריה, ואז שלחו אותי לעבוד בבריחה והפלה על גבול בקבלת האנשים דווקא בצד האיטלקי. בספרו של יהודה בור, בסוף הספר, יש פרק קטן, כאילו רק צירף, צירף לזה, וזה אמנם נראה שמה כלא אותנטי לספר הזה. הפרק הזה קוראים לה קסרנה. קסרנה זו הייתה נקודה באיטליה, למיתו של דבר זו לא הייתה כל כך כבר, של זה רק קבלת עולים, לא שליחת יהודים, רק לקבל אותם ולשלוח אותם למרכז איטליה וכולי. אבל זה היה רק לקבל מהגבול. בכל אופן, בקבוצה הזו, אם תקראו, שם הוא מתאר המרכז, דרך אגב, עם המרכז היה לי ויכוח מר, על משמעותו של יהודי אירופה, ואני הצטרכתי לספר לו
להזכיר לו יותר נכון, שהוא התחנר בבית ספר בחיפה, הוא לא היה שליח תנועה, הוא היה חייל שנשאר מהבריגדה. חיפאי, בן של עשירים, היום הוא מנהל חברה שהיא פשטה את הרגל לא פעם ולא פעמיים, חברה ידועה שאתם כילדים אולי במשק לא יודעים, לא מכירים כל כך את החברה הזו, והוא התבטא, לו יכולתי לא להביל את הזבל הזה ארצה, לא הייתי מוביל אותה. ואז כמובן הייתי חייב לתת לו תשובה, והזכרתי לו שהוא התחנך בבית ספר יהודי נורמלי, ובגיל מסוים נתנו לו לעבוד עם מקלות בקפק, ואחר כך את ההשבעה כחבר הגנה על נגן, ואחר כך רק הצטרף לבריגדה, לא כאיש זה, והזבל הזה שמר על כבוד היהודים בצורה אחרת. והנה הצורה. ב-36 בלבוב, בפוליטכניקום, אמרו האנטישמים לתלמידים היהודיים, אתם יהודים אז אתם קומוניסטים, ובתור קומוניסטים עליכם לשבת רק בצד שמאל. וכמובן שהיהודים לא קיבלו את זה, אבל בתור הפגנה למדו בעמידה בצד שמאל. וזו הייתה הפגנה שמירה על כבוד היהודי, אני לא אשמע בעיניכם. וכולי, כל אחד לפי תפיסתו. בספרו של ההיסטוריון, קץ, יעקב קץ, במשפט הראשון יש שאנטישמיות היא באה מפני שאנחנו היינו בדמותינו אחרים מאשר מה שסובב אותנו. אנחנו אמנם היינו אחרים. ומאז שילמנו מחיר יקר, הם התגברו עלינו, אבל לא קילו אותנו. אנחנו כאן לומדים בכל צורה שמוצא חן בעינינו. בספר הזה, בפרק הזה יש שפשוט הסכם עם סמל של צבא הגבול, שהוא ניגש לחבר'ה שלנו, שידעו כבר לדבר איטלקית, אני לא ידעתי, ואני גם היום לא יודע, והוא אמר, רבותיי, אבא שלי נפטר במחנות יחד עם יהודים, גם אני הייתי במחנות יחד עם יהודים. אני אעזור לכם, אני יודע למה באתם, ואני אעזור לכם. הוא עשה תוכנית איך להוביל ואיך לארגן, ואיך הוא ישלח חיילים לתפוס אותם, הוא ידאג שישחררו אותם. התפקיד שלי היה פשוט. אני הייתי כביכול אחד שצריך, רוצה לנסוע לאמריקה. אבל אני חולה ריות. ובתור חולה ריות אני צריך להיות בקאזה דקורה. קאזה דקורה זה בית הבראה. דרך אגב, המקום הזה היה באלפים. והפינה הנהדרת הזו, גבול שוויצריה, אוסטריה, איטליה. תסתכלו בבקשה על המפה. ובתור שכזה היה לי מחסן גדול מאוד בשביל בן אדם אחד של פרודוקטים אבל קונסרבים, וכמובן שהביאו גם לחם ולחם טרי, והחיילים לא תפסו. כן, הוא ארגן את העסק ש-150 איש יגיעו מאוסטריה, הוא ישלח שיתפסו אותם. מחבר שאין להם איפה לאחסן 150 איש, אז רק איפה שהם מתאחסנים בבית מלון. כמה אפשר לאחסן בבית מלון? אז הוא שולח את החיילים לבקש ממני, אני הייתי, לי היה בית כפרי של 5 חדרים, חוץ מאשר המחסנים
שהזכרתי כבר, שאני ארשה להם קודם כל לקחת ארוחת בוקר. יש לי הרבה פרודוקטים, בוודאי יש לי פרודוקטים. ארוחת בוקר ואחר כך ארוחת ערב ואחר כך עוד פעם וכולי, אז מילא פרודוקטים, אבל למה איך אני מחזיק כל כך הרבה לחם? אף חייל לא שאל. עד כדי כך, היום יש לי עוד שאלה כזו. ועד שהגיעו אליי שאני פשוט אקבל אותם, ואני קיבלתי אותם. הסידור היה שבלילה יבואו ארבע מכוניות, מסעיות, והוא יוריד את השמירה מאזור מסוים. לי היו שני עוזרים שלקחו בכל אחד שתי קבוצות, ושתי קבוצות, זאת אומרת, כל קבוצה הייתה מסעית. והורידו את זה לכביש, וככה העבירו את האנשים למילאנו. כמובן, לא תמיד זה היה חלק. דרך אגב, שם לא תמצאו כמה דברים. לא תמצאו דברים שבאחד הימים הודיע הקונסול הבריטי שישב בבולצאנו, זה האזור זה, שמי הם האמריקאים שמובילים יהודים. והוא רוצה לבוא. וכמובן שהסמל הודיע לנו, פעם אחת פשוט החזיקו את האנשים בתוך המבנים כמו שזה. כמה שייקח ייקח. פעם אחת פשוט שלחו בחזרה לאוסטריה. ואנחנו הצוות הלכנו ליער. והיו חכמים כאלו שחשבו, אני אחזור בחזרה, הוא נכנס, שני חיילים הובילו אותה בחזרה על ההר, וזה הליכה של כמה שעות. אז הלכו ליער וביער פגשו בנו. והתווספו 80 איש. 5 ימים ישבנו ביער, אז אכלנו רק כל מה שהיה לחם היה. כל המחסנים התרוקנו. והפעם השנייה כשהוא עמד לבוא, אז נשארו. נשארנו כולנו בבית, והסמל שם, אם הם, האנגלים, ירצו לראות מי הם האנשים, אלו שישבו בבית מלון, חזרו למרנו, שם היה מרכז. אבל אלו שהיו צריכים להיות עם האנשים, היינו עם כולם. כמובן, קודם היו דברי אונר"א, הרדתי את הכל, אין שום דבר, אני אחד מכולם. וככה כל הפעילים. ובא בחור שמודיע, אני הבאתי 40 איש מעיר, מנקודה אחרת באוסטריה. חיילים יושבים, ואני חייב לקבל אותם. אני לא רק חייב לקבל אותם, אני חייב לבוא אליהם, כי הבחור בא, והוא לא מסוגל ללכת בחזרה להביא אותם. אני זוכר שארגנתי משחקים שזה יעניין את שני החיילים, ובין משחק אחד לשני, דרך חלון שאפשר היה לראות את היער, הסברתי לאחד הבחורים, אם תלך כך וכך ותגיע. כמובן הוא צריך היה לקחת לימונים איתו, שזיפים ועוד דברים, להחיות את הנפש, לאלו שצריכים. גם למי לא צריך 40 איש, זה לא כל כך הרבה, אבל בכל זאת. 40 איש זה היה מזלפלדן, מאזור אמריקאי. זה היה מאזור מגנדנוולד, מאזור הצרפתי. הקבוצה הגדולה הגיעה מזלפלדן. ושם הלכו רק בחורים צעירים, ללא בחורות, כי הדרך מאוד מאוד קשה. אני קיבלתי את 40 איש, השקפתי אותם לישון.
גייסתי, כי בסך הכל אז היו 60 סמיכות ו-40 מיטות שדה. והשקפתי אותם לנוח. החיילים לא ידעו, לא הרגישו שנכנסו עוד 40 איש. בפעולת בריחה יש אפשר הרבה הרבה לספר לכם. איך עברו גבולות? איך התגברו על קשיים שבזמנים נורמליים זה היה בלתי אפשרי לבצע פעולות כאלו? אבל העם הגיע ארצה. הגבול הזה נסגר, ואז נשלחתי לארגן מחנה בין ברשצ'ה למילאנו. וקיבלנו קבוצה שהיינו במרנו. מרנו היה המרכז של העבודה בערים. בזמן שהיינו בקבוצה שהיינו במרנו, נשלחנו לאותו מחנה שעיירה קיארי, קיבלנו מחנה צבאי, קסרנה. מחנה צבאי, 3 קומות, ולארגן מחנה. במחנה זה, זה כבר לא היה כמו בערים. כל אדם שהתקבל, כשהגיע, היה לו מיטה, היה לו 2 סמיכות, היה מטבח שפעל לדוגמה. ממש לא היה יום שאדם לא יקבל 100 גרם בשר מבושל. לא היה יום שכל נפש לא יקבל 100 גרם חמה. 4 לחמניות ועוד דברים שהקיום היה בכבוד. בכל אופן, אני חושב שזה היה אחד המחנות באירופה איפה שכל מה שהעם היהודי, אלו שהקציבו את ההקצוות לפליט, הגיע כולו לפליט. במחנה הזה עבדתי עד יום הכרזת המדינה. ואז הודעתי למרכז, שישב דרך אגב, איש שהיה מבחינת התפקיד, מרכז הקליטה של כל המחנות, ושמו היה ברוך דובדבני, זל, נהרג בתאונת דרכים, איש המבדל, אבל אחד מאלו שאפשר היה להגיד עליו שהוא היה שליח העם היהודי לניצולי השואה. שליח, בכל משמעות, אני לא מדבר על שליחי התנועה, אני מדבר על שליח העם היהודי היושב בציון לניצולי השואה. ואז אני פשוט אמרתי, יותר אני לא יכול, מספיק לי. דרך אגב, המחנה כעבור חודשיים בכלל, מי שהחליף אותי זה היה בחור קיבוץ גבעת חיים, היום הוא גבעת חיים הייחוד, שמו רוברט, אני זוכר את שם משפחתו, ואני הגעתי ב-30 במאי ארצה. זהו זה. זהו הסיפור. ניצול שואה אינני. את השואה אני לא עברתי. להיות ברוסיה זה לא שואה. מי שיגיד לכם אחרת, אז הוא פשוט מפונק. כי אמנם עבדתי, ואני עבדתי כל הזמן, אבל אף פעם לא רעבתי, כמעט שלא רעבתי, חוץ מיחי. תקופות, יחידות, ימים של נסיעות ברכבת, של
מעבר ממקום למקום שלא היה תלוי בי, כי כל אחד עובר מתי שנוח לו. אבל איפה שעבדתי כעבודה יומיומית, שלקח חצי שנה מקום אחד, מי שעבד, נכון, לו הייתי בעל משפחה כמו יהודים אחרים, זה היה אחרת. אני יודע דבר פשוט, שהייתה לי תחנה איפה שנתתי באותו מקום, טוב, זה לא חשוב, חשוב משהו אחר. אותם האנשים, שתי אנשים התברסקיות הם לא בחיים. היא האישה הזו פה התחתנה. ומחרים שהיא התחתנה, אני הפסקתי קשר. לא היה לי, פשוט חשבתי למה אני צריך להזכיר לה את יוסף וכולי. והנה היא פגשה את אשתי, אשתי אמרה, מה הוא חושב? שאני שכחתי את יוסף, למחת לקחתי את הילדה שהייתה בת שם. אני בבוקר ידעתי, כשהתעוררתי ידעתי שאני, גמרנו את הלחם. ראיתי אדם עלה על הרכבת, לא שמעתי את זה, להתחלת הרכבת. ואני קפצתי, פתאום ראיתי את עצמי עומד והרכבת איננה. פשוט הייתי עוד רדום וקפצתי כזה. מאז את הקבוצה הזו שהיו ברכבת, כל המכירים, כל מה שהיה לי, בינתיים חרשתי כבר, רכשתי כבר משהו. לא מצאתי ולא פגשתי אף אחד. לא את היהודי הזה. הסיפור האחר של יהודי רוסי, של פגישה ראשונה עם יהודי רוסי, זה היה שאני התחלתי להדביק מהר את הרכבת שלי. וכל רכבת אחרת הייתה פחות מהירה. עד שעליתי על רכבת של פצועים. ברכבת הפצועים ראה אותי סרז'נט, זאת אומרת רב סמל, ושאל אותי מה אתה עושה, אתה יודע שזה פצועים? כי אני יודע, אבל אני רוצה להדביק את הרכבת שלי. הוא קרא לקצין, ומסר אותי אליו, הוא לא שאל הרבה, תחכה לי כאן, הוא הלך, והביא על עד כמה שעל יד אפשר לשים לחם, בשר חזיר, והוא מראה לי וכל מיני פרודוקטים, ומראה לי בפינה, פה זה סוכר, גוש סוכר, וכשנגיע לתשכנת, אני אראה לך. מסתבר שהוא היה הרופא הראשי של הרכבת הפצועים. בתשכנת הוא אמר לי, פה זה תשכנת, ואני נפרדתי ממנו. בתשכנת הייתה שם חורשה על יד תחנת הרכבת. והחורשה הייתה מלאה, שבקושי זזו. אבל כל אחד זז. מערבה, מזרחה, מזרחה, מערבה, ואני ביניהם. והנה אני פוגש עיני בחורה מכירה. אני יודע שהיא מסניף של החלוץ צייר מוורשה. אני יודע שהיא הייתה בהכשרה בקלץ, אבל היא הולכת עם חבר שאינני יודע עליו שום דבר. ואני מסתובב ללכת, אולי אני אראה אותה עוד פעם, אבל גם היא הכירה אותי. גם היא הסתובבה. ואנחנו נפגשנו עוד פעם. וככה 3-4 פעמים עד שהם הצטרפו אליי, והיא הבינה שאני מפחד, ואז הציגה חבר שלי יוסף מהכשרת וילנה. אמרה את כל ליבה, את כל סודה, החלטנו לצאת מהצפיפות הזו, ומצאנו את עצמנו בערימות חלופוק, זאת אומרת כותנה, ושם התחלנו לספר את כל הקורות של השנתיים האלו. הסתבר שהיא הייתה בווילנה ולא הצליחה לעלות, וכמובן שהיא מלאה עם מרורים, אבל היא מספרת מי עוד לא הצליח לעלות, ושמע שזה כאן וזה שמה וכולי, ואנחנו מחליטים לנסוע לבוכרה לחפש
את צבי מלניצר. צבי מלניצר בעתיד היה השליח הראשון, הוא הגיע עם ילדי טהרן, הצבא הפולני, ארצה ב-42, ב-45 כבר היה בחזרה בפולין כשליח, ובינתיים כבר הגיע גם כחבר אלונים. את היתר עליו זה, אם זה, אתם יכולים למצוא בספרו של פרופסור יהודה בוער, הבריחה. חצי מהספר זה שמה שמו נזכר, כי בלעדיו זה לא זז באירופה. ואנחנו לא מצאנו. אנחנו גם גדלנו משלושה לחמישה איש, אבל באותו בצורת החיים איכשהו התפזרנו. אמנם פגשתי אנשי שומר הצעיר, אבל כימיה אף פעם לא הייתה גדולה בין השומר הצעיר. פגשתי גם את הבחורה ששני חבריי מהשומר הצעיר סיפרו שהם הלכו שלושה עם בחורה, אז כשפגשתי אנשי רובנו, שאלתי אולי אתם מכירים את מניה ריכטר, אז אומרת לי בחורה, כן, אני מניה ריכטר, ואז מסרתי להם דרישת שלום שאני ישבתי עם דוד בוקימר, אגב, הוא לא חזר, ויוסף זילברפרב הוא היום יוסף כספי בקיבוץ תל עמל. ואנחנו ככה אני התגלגלתי בתנאים קשים מאוד, קשים מאוד, תוך השפלה, בכדי למשל, זה לא בושה ללכת לחטוב עצים במסעדה קואופרטיבית, בכדי לזכות בצלחת מרק, אבל זה היה ערך גדול. או כשמכרו 400 גרם לחם ולא היה 40 גרוש לקנות אותם, זאת אומרת חילקו בזכות לבני תזכאי לקנות את זה, אבל לא היה לי גרוש, אז נתתי חצי לזה שמשלם עבור זה. ועם ה-200 גרם האלה הייתי צריך להתקיים, עד שהגעתי לקולחוז בסביבות ערי פמיר. באביב, שמעתי שהרפת עולה להרי פמיר, למירה. ואז הצטרפתי אליהם, ולקחתי על עצמי לראות את העגלות ולא את הפרות. למה? כי ידעתי בהרי פמיר, אז אני בסביבות גבול אפגניסטן. תקחו את המפה, תבחרו. דרך אגב, שם יש גם גבול סין, אבל אני התכוונתי לאפגניסטן. עשיתי כל מיני קונצים, זאת אומרת, פיזרתי את העגלות במשך הלילה, מה שיותר מזרחה. עד עם העגלות הצטרכתי רק ללכת למחנה, רק לקבל אוכל בשבילי, כי מים וזה היו במשך, בערים מספיק ומראה. עד שפגשתי איש אין כבודה, פוגרניצ'ניק, שוטרי הגבול, רוכב על סוס מנומנם לכיוון שלנו. זאת אומרת, אם הוא רוכב מנומנם, אז הגבול עוד רחוק. הדבר השני, עודה ולא אבוש, פשוט פחדתי. אם אני אפול עוד פעם, עוד הסכם חדש עם יוצאי פולין לא יהיה. ועובדה, יש הרבה בחורים שקיבלו בבית סוהר, לא חזרו. וככה חזרתי ועבדתי בקורחוז, עד שהגיעה ידיעה שאני חייב לרדת לקורחוז. הבעיה היא, יש גיוס של יוצאי פולין לצבא עבודה, לצבא סובייטי, אבל צבא עבודה, כי
אזרחים פולניים לא לקחו את האזרחים פולניים לצבא הסובייטי. הפולנים לעומת זה לא קיבלו את היהודים. וככה הרבה הרבה יהודים יוצאי פולין, אם לא, מישהו לא שלט טוב בפולנית ולא עשה קונץ, זאת אומרת לבושתם, כי גם לי אמר פולני אחד, אני יכול לדבר עם קומר. זה לא. זה לא המחיר. אני הגיע ארצה בלי מחיר זה. וירדתי לשפלה, לקולחוז, וגויסנו לצבא עבודה בסטלינגרד, וזה היה הקיץ של 43. בסטלינגרד אני ידעתי דבר אחד, אני במשך חודש שהייתי בקולחוז לפני הבקר, רכשתי לי להיות קומביינר, לעבוד על קומביין. אחותי בלומה, הסבתא של צביקה, כתבה בשנות ה-30 שהיא עובדת על מכונה שדשה וקוצרת יחד. בפולין זה היה לא יאומן. ופה יש לי הזדמנות כזה. ואני אמנם עבדתי על הקומביין, וכעוזר, כעבור חודש הורידו את המכונאי הראשי, ואני הייתי אחראי על עבודת הקומביין. אז כשהגעתי לסטלינגרד, הבינו אותי, אם אני אגיד שאני נהג, מכונית לא ייתנו לי, אבל אני אעבוד בגרש, ואז פשוט אלמד מקצוע. אבל זה לא הלך לי, מפני שהמנהל של המחלקה הטכנית שאל אותי אם אני יודע לעבוד בבנייה, ומה זה נקרא להגיד לו. הוביל אותי למגרש, ואני התחלתי שם, היו כמה עשרות אוזבקים, והתחלתי לבנות איתם בית בשביל המנהל המחלקה הטכנית. אני את הבית גמרתי את השלט ואת הכיסוי, כי הוא צריך על המשטר הסעיר בונים ברוסיה הסובייטית, זה סיפור ארוך, אבל כיסיתי גם את הגג וגם את הקירות, וגמרתי לו חדר בקומה תחתונה שיוכל לעבור את החורף. בינתיים הגיע הזמן שאני קיבלתי חופש, ואני השתדלתי להשתחרר מזה. במשך שהיה לי זמן השתדלתי, ואני קיבלתי בחזרה להגיע לקירגיזיה. באותם הזמן, ב-44, יצאו שמועות שכל מי שהוא מאוקראינה המערבית, יהיה מסופח לרוסיה הסובייטית, ואז יהיה אזרח סובייטי, אז תשכח מארץ ישראל. וכל מי שמאזור הפולני יעזוב לצבא הפולני, אלו היו השמועות. בקירגיזיה הוצאתי דוקומנט שאני מסביבות לובלין, לא מבולין, ושם הייתי עד אבקואציה בחזרה. דברים מעניינים במיוחד, חוץ מכישלונות, זאת אומרת עזרות. הכוונה הייתה להתחתן עם בנות יהודיות, רוסיות, יהודי רוסי, ואז יכולתי לקחת את המשפחה איתי לפולין. ישנו בארץ אחד שאני אמרתי לו את הכוונה שם, ופגשתי אותו כאן. זה היה יותר מדי מסוכן. הוא הגיע ב-72.
זה דבר יותר מדי מסוכן. לבוס שלי, בעבודה איפה שאני עבדתי, היו לו שתי בנות, ואני הצעתי לו את זה, זוג תמיר חבר, פגס הדוס מרפס גזוקת. הנה זו הביתה. זו הייתה, זה היה כישלון, מחשבתי, זה למעשי לא הגיע, אולי במקום אחר יכול היה להצליח, אבל לא היה אף אחד באף מקום שיעורר תנועה כזו, וחבל. פה מתחיל פרק אחר. דרך אגב, יש פה שאלה אם אני רציתי להגיע לעיירה. בדרך בחזרה עם השלון, כל הרכבת של 60 קרונות, יהודי פולין לכיוון רוסיה, לכיוון פולין מרוסיה, אז נעמדנו על יד הגבול בין רוסיה לפולין. ואני יודע שפה אני 40 קילומטר מהעיירה שלי. ניגשתי לקצין, בחור צעיר, ושאלתי אותו, מה נשמע בלנוויץ? הוא שאל אותי, האם אתה מלנוויץ? אני אומר לו, כן. הוא אומר, סע עם הרכבת ואל תעיז להגשת לשם, כי התנועה האנטי-סובייטית, בנדרופצי, בנדרה, היה מנהיג אוקראיני שרצה לעשות ארץ אוקראינה חופשית. הם יהרגו, הורגים את כל יהודי שפוגשים שם. וכמובן כל קומוניסט. יותר גרוע מאשר הגרמנים. מוטב לא לנסוע. כשחציתי את הגבול לפולין, הקבלת הפנים הייתה נוראה. מה שהיה כבר שמענו בזמן היותנו ברוסיה על המשפט נירנברג, משפטי נירנברג, ומה שנכתב בדרך כלל 90% חשבו שזו פרופגנדה רוסית. לא יאומן שככה התייחסו. לא יאומן, זה בלתי אפשרי. אבל הקבלת הפנים של יוצאי הפולנים שפגשו אותנו בתחנות הרכבת, מה? יש עוד כל כך הרבה יהודים? וזה היה כמובן לפני קלצה. אם אתם לא יודעים מה זה קלצה, אז בהמשך נגיע לזה. והיו גם בחורים שהציעו לי ללכת לקיבוץ. ביניהם בחור שהוא אומר, במרכז שלנו יש נתן בליז'ובסקי אחד, וישנו אנטיק צוקרמן, וישנו אלכסנדר וחפקה פלדמן, שהיא היום חברת לוחמי הגטאות, אותה לא הכרתי, אלכסנדר לא ידעתי מי זה, אבל אנטיק צוקרמן הזה, יצחק צוקרמן שהיה איתי בגרוכו בהכשרה, ונתן בליז'ובסקי היה חבר מרכז החלוץ הצעיר, בוורשה, שאותו הכרתי היטב. לקחתי את הכתובת והתכננתי ישר ללכת לשם, זאת אומרת לא לנסוע, הרכבת נסע לשטחים שהפולנים לקחו מגרמניה, ואני בקטוביץ ירדתי לא לבד. פה אני צריך לחזור, יש אישיות, אנשים שבכל סיפור אי אפשר לא לספר עליהם. באחד הימים, כשעבדתי בקולחוז עם עוד שני אנשים מבוגרים ממני, הם היו עוד בלבוש מרופט כבר של שנתיים עבודה, שלוש בעבודה פיזית. אני הייתי כמעט בבגדי מחנה. והם דיברו, מה יש לך, אישה, ילד, מאיפה, מבר שם, המקצוע, ואחד מספר אחר כך בעתו, של השני לספר. אני כבחור צעיר, כלפיהם שהם היו 30 פלוס, אין לי מה למכור, והוא אומר השני שיש לו אישה וחותנת. יש משהו טבעי לשאול איך קוראים לחותנת, מה זה מעניין אותי, איך קוראים לחותנת שלו. ואני שואל איך קוראים לחותנת, והיהודי הזה אומר לי, טברסקי.
טברסקי היה, התחלת השושלת טברסקי זה רב נחום טברסקי, תלמידו של הבשט. כמובן שאז לא ידעתי הרבה על זה, אבל מה שידעתי על ארבע אחים, נכדים של הטריסקר מגיד, המגיד מטריסק, ושהוא אחיו של רב דובידל מטלנה, וקחו את, את הספר של החסידות של יל פרץ, ותראו מה כתוב שם על משפחת טברסקי, שאחד מהשושלת הזו, לפי דברי אחיותיי, כי אני לא זכר, זה עוד היה בזמן שאבי היה בחיים, היה מתחסן אצלנו בבית. יותר נכון, אנחנו במילה אחת, חסידי אדמור טברסקי. והם היו ארבע אחים, כל אחד בא לעיירה לאסוף כמה לירות לפי עונות השנה, שהיה ביניהם מחולק. ואני כילד עוד הייתי מביא את הקיגל שאמא שלחה לרבה, והרבה היה מחלק שריים דווקא מהקיגל של אמא שלי, או שהייתי מביא דגי מלוח לשלוש סעודות, הסעודה השלישית לבית המדרש, שם היה הרבה אומר את הטיש האחרון היה מסדר. ושתקתי. כי ברוסיה הסובייטית, כי יש אדם שלישי, על טברסקי לא מדברים. היינו לבד, שאלתי אותו, אדון ויינמן, תגיד דרך אגב, ויינמן היה תלמידו של ראש הישיבת לובלין, של הרב שפירו, אחד התלמידים הטובים, שהלך שמאלה, ועזב את הישיבה, והלך לוורשה, שם פגש את בת האדמור, התחתן איתה, וגם היא הייתה דרך אגב קומוניסטית לא עלינו, וכמובן התאכזבו. אבל הוא היה אנציקלופדיה על שתי רגליים. ואנחנו התיידדנו. באחד הימים איכשהו הוא נפל לקרות על הצבא, ובאותו איזור הוא נסע ביזנס וכולי, ונפל, הוא לא חזר. והוא ביקש ממני דבר פשוט, יונה תדאג לבית ללחם, חשבון נעשה יותר מאוחר, אני דאגתי. ולא הייתי מאמין שאישה יכולה ככה להתאבל על בעל, כמו שהאישה הזו התאבלה על בעלה. ואני הייתי התומך גם הרוחני. איך אמרה לי האמא, אדון מיילר, אל תלך, אתה בביתי איכשהו מתביישת ממך. אני לא יכולה להיות לבד איתה. כך היה המצב, וככה חייתי איתם שנתיים. ואני הצטרכתי להיות השליח לחבר של בעלה בלודג', כשהגענו כבר ללודג', לדעת פרטים על בעלה ולהביא את בשורת איוב, שככה גם כן ידענו, אבל עוד איזה זיק של תקווה. ואני מסרתי למתוך של דבר את שתי הגבירות האלו לידיים של ידידים בלודג', והלכתי למרכז של החלוץ הצעיר, של החלוץ אז, ופגשתי את מי ש... את נתן בליז'ובסקי, ושאמרתי לו, שמעתי שישנו אנטיק ואיזה בחור שקוראים לו אלכסנדר, דוקטור אלכסנדר זה צבי מלניצר, וירחף כפולמן, הנה היא יושבת, ועשינו הכרה וכולי. אז נכנסתי לפעולה, העידי אותי כמדריך של דרור בבנג'ין, ובסביבות קטוויץ, ביטום, הייתי, השתדלתי לעשות מה שיש לעשות סביב עבודתו של צבי מלניצר, קוראים לזה גם בריחה, יש בריחה תנועתית, יש בריחה יותר במשטב אחר. בכל אופן, אחרי קלץ, קלץ פשוט היה פוגרום,
על יהודים שעוד עשרות, 36 יהודים, הרגו פשוט באמצע היום על יד שוטרים, ואף אחד לא פצע פה. ואז כל יהודי פולין החליטו, אלי שחשבו לא לעזוב, להסתדר עוד פעם על כל מה שנקרא פולין, החליטו לעזוב. למיתו של דבר, הרבה לא נשאר, כי המשטר סגר את הגבול לצ'כיה, ועברתי, בסך הכל הייתי חודש וחצי, חודשיים, ועברתי לאוסטריה, היה בגורלי להיות באוסטריה, באזור הבריטי, ולארגן מחנות. ואחרי שמארגנים את המחנות, רואים שאין מה לעשות במחנות. ואני אמרתי לשליחי התנועה, מאוד מכובדים, אני לא רוצה צבא חייב ללכת. צבא שחונה יותר מדי, הוא מתפורר. היו במחנה אחד, מה שקוראים קיבוץ, של בסביבות 200 חברים, ואיך אמר לי בליז'ובסקי, יונה, הכוונה זה להביא ארצה לקיבוץ 2,000 חברים. לי לבד היה 200, וזה הישג גדול. ואז התחלתי להעביר אותם לאזור אמריקאי, איפה שמאזור אמריקאי אפשר היה לעבור יותר לאיטליה. לתומנו חשבתי שזו מחרתיים אני בארצה. אבל זה לא היה ככה, זה היה ככה שנתיים. אחרי האזור הבריטי נשלחתי לסמינריון בדיזלדורף. אני זוכר שאני נגד, הייתי, לא רציתי לנסוע בגלל דבר פשוט. אני אמרתי, אני חייב מה שיותר מהר להגיע ליגו, וזה לא חשוב לי תחת איזה דגל. ימתי על זה, פשוט לזרז את העלייה. השליח הזה, זה לא מצא חן בעיניו. הוא היום אחד הפעילים בקיבוץ המאוחד. השליח השני, כן אדם מקובל בקיבוץ המאוחד. ואז שלחו אותי לדיזלדורף, ואני אף פעם לא ראיתי את עצמי פעיל, כי איך אומרים, אני ראיתי את עצמי כחורש, כיוגב. אבל על זה לשבת וללמוד, כשיהודים יושבים בין מחנות, בתנאים שישבו, אז זה לא הזמן. לא אני בכל אופן. ואני אמרתי את זה ליצחק טבנקין, אני עוזב. יצחק טבנקין הכיר גם את גיסי מיגור, הייתה לי עוד אחות ביגור חוץ מאשר הסבתא של צביקה. וכן, פה דבר אחד אפשר לא סיפרתי לכם, כן, ילדים. אחי עזב את הבית שבועיים אחריי. והוא הצליח לעבור לרומניה. הוא הצליח לעבור לרומניה והגיע ארצה ב-41. ב-41 הצטרף לקיבוץ אשדות יעקב. עד שנת 60. וכמובן היום הוא פנסיונר תנובה בטבריה. ואז אמרתי, יש לי שתי אחיות וארבע קיבוץ, אני מתכנן גם כן להיות, אז עד לא דובר על קיבוץ לוחמי גטאות, כשעליתי ארצה הצטרפתי. אבל פשוט חזרתי. אז התחילו לדבר על אוניית יציאת מצרים, אבל אני חזרתי בחזרה לאוסטריה, ואז שלחו אותי לעבוד בבריחה והפלה על גבול בקבלת האנשים דווקא בצד האיטלקי.
בספרו של יהודה בור, בסוף הספר, יש פרק קטן, כאילו רק צירף, צירף לזה, וזה אמנם נראה שמה כלא אותנטי לספר הזה. הפרק הזה קוראים לה קסרנה. קסרנה זו הייתה נקודה באיטליה, למיטו של דבר זו לא הייתה כל כך כבר של, זה רק קבלת עולים, לא שליחת יהודים, רק לקבל אותם ולשלוח אותם למרכז איטליה וכולי. אבל זה היה רק לקבל מהגבול. בכל אופן, בקבוצה הזו, אם תקראו, שם הוא מתאר המרכז, דרך אגב, עם המרכז היה לי ויכוח מר, על משמעותו של יהודי אירופה, ואני הצטרכתי לספר לו, להזכיר לו יותר נכון, שהוא התחנר בבית ספר בחיפה, הוא לא היה שליח תנועה, הוא היה חייל שנשאר מהבריגדה, חיפאי בן של עשירים, היום הוא מנהל חברה שהיא פשטה את הרגל לא פעם ולא פעמיים, חברה ידועה שאתם כילדים אולי במשק לא יודעים, לא מכירים כל כך את החברה הזו. הוא התבטא, לו יכולתי לא להביל את הזבל הזה ארצה, לא הייתי מוביל אותה. ואז כמובן הייתי חייב לתת לו תשובה, והזכרתי לו שהוא התחנך בבית ספר יהודי נורמלי, ובגיל מסוים נתנו לו לעבוד עם מקלות בקפק, ואחר כך את ההשבעה כחבר הגנה על נגן, ואחר כך רק הצטרף לבריגדה, לא כאיש זה, והזבל הזה שמר על כבוד היהודים בצורה אחרת. והנה הצורה. ב-36 בלבוב, בפוליטכניקום, אמרו האנטישמים לתלמידים היהודיים, אתם יהודים אז אתם קומוניסטים, ובתור קומוניסטים עליכם לשבת רק בצד שמאל. וכמובן שהיהודים לא קיבלו את זה, אבל בתור הפגנה למדו בעמידה בצד שמאל. וזו הייתה הפגנה שמירה על כבוד היהודי, אני לא אשמע בעיניכם, וכולי, כל אחד לפי תפיסתו. בספרו של ההיסטוריון קץ, יעקב קץ, במשפט הראשון יש שאנטישמיות היא באה מפני שאנחנו היינו בדמותינו אחרים מאשר מה שסובב אותנו. אנחנו אמנם היינו אחרים. ומאז שילמנו מחיר יקר, הם התגברו עלינו, אבל לא קילו אותנו. אנחנו כאן לומדים בכל צורה שמוצא חן בעינינו. בספר הזה, בפרק הזה יש שפשוט הסכם עם סמל של צבא הגבול, שהוא ניגש לחבר'ה שלנו, שידעו כבר לדבר איטלקית, אני לא ידעתי, ואני גם היום לא יודע, והוא אמר, רבותיי, אבא שלי נפטר במחנות יחד עם יהודים, גם אני הייתי במחנות יחד עם יהודים, אני אעזור לכם, אני יודע למה באתם, ואני אעזור לכם. הוא עשה תוכנית איך להוביל ואיך לארגן, ואיך הוא ישלח חיילים לתפוס אותם, הוא ידאג שישחררו אותם. התפקיד שלי היה פשוט. אני הייתי כביכול אחד שצריך, רוצה לנסוע לאמריקה. אבל אני חולה ריאות. ובתור חולה ריאות אני צריך להיות בקאזה דקורה,
כזה דיקור הזה, בית אברה, דרך אגב, המקום הזה היה באלפים. והפינה הנהדרת הזו, גבול שוויצריה, אוסטריה, איטליה. תסתכלו בבקשה על המפה. וביטור שכזה היה לי מחסן גדול מאוד בשביל בן אדם אחד של פרודוקטים אבל קונסרבים, וכמובן שהביאו גם לחם ולחם טרי, והחיילים לא תפסו. כן, הוא ארגן את העסק ש-150 איש יגיעו מאוסטריה, הוא ישלח שיתפסו אותם, מכיוון שאין להם איפה לאחסן 150 איש, אז רק איפה שהם מתאחסנים בבית מלון. כמה אפשר לאחסן בבית מלון? אז הוא שולח את החיילים לבקש ממני, אני הייתי, לי היה בית כפרי של 5 חדרים, חוץ מאשר המחסנים שהזכרתי כבר, שאני ארשה להם קודם כל לקחת ארוחת בוקר. יש לי הרבה פרודוקטים, בוודאי יש לי פרודוקטים. ארוחת בוקר ואחר כך ארוחת ערב ואחר כך עוד פעם וכולי. אז מילא פרודוקטים, אבל למה, איך אני מחזיק כל כך הרבה לחם? אף חייל לא שאל. עד כדי כך, היום יש לי עוד שאלה כזו. ועד שהגיעו אליי שאני פשוט אקבל אותם. ואני קיבלתי אותם. הסידור היה שבלילה יבואו 4 מכוניות, מסעיות, והוא יוריד את השמירה מאזור מסוים. לי היו 2 עוזרים שלקחו בכל אחד 2 קבוצות, ושתי קבוצות, זאת אומרת, כל קבוצה הייתה מסעית. והורידו את זה לכביש, וככה העבירו את האנשים למילאנו. כמובן, לא תמיד זה היה חלק. דרך אגב, שמה לא תמצאו כמה דברים. לא תמצאו דברים שבאחד הימים הודיע הקונסול הבריטי שישב בבולצאנו, זה האזור זה, שמי הם האמריקאים שמובילים יהודים. והוא רוצה לבוא. וכמובן שהסמל הודיע לנו, פעם אחת פשוט החזיקו את האנשים בתוך המבנים כמו שזה, כמה שייקח ייקח. פעם אחת פשוט שלחו בחזרה לאוסטריה. ואנחנו הצוות הלכנו ליער. והיו חכמים כאלו שחשבו, אני אחזור בחזרה, הוא נכנס, 2 חיילים הובילו אותה בחזרה על ההר, וזה הליכה של כמה שעות. אז הלכו ליער וביער פגשו בנו. והתווספו 80 איש. 5 ימים ישבנו ביער, אז אכלנו רק כל מה שהיה לחם היה. כל המחסנים התרוקנו. והפעם השנייה כשהוא עמד לבוא, אז נשארו. נשארנו כולנו בבית, והסמל שם, אם הם, האנגלים, ירצו לראות מי הם האנשים, אלו שישבו בבית מלון, חזרו למרנו, שם היה מרכז. אבל אלו שהיו צריכים להיות עם האנשים, היינו עם כולם. כמובן, קודם היו דברי אונר"א, ראיתי את הכל, אין שום דבר, אני אחד מכולם. וככה כל הפעילים. ובא בחור שמודיע, אני הבאתי 40 איש מעיר, מנקודה אחרת באוסטריה. חיילים יושבים, ואני חייב לקבל אותם. אני לא רק חייב לקבל אותם, אני חייב לבוא אליהם, כי הבחור בא, והוא לא מסוגל ללכת בחזרה להביא אותם.
אני זוכר שארגנתי משחקים שזה יעניין את שני החיילים, ובין משחק אחד לשני דרך חלון שאפשר היה לראות את היער, הסברתי לאחד הבחורים, אם תלך כך וכך ותגיע. כמובן הוא צריך היה לקחת לימונים איתו, שזיפים ועוד דברים לחיות את הנפש, לאלו שצריכים. גם למי לא צריך 40 איש, זה לא כל כך הרבה, אבל בכל זאת, 40 איש זה היה מזלפלדן, מאזור אמריקאי. זה היה מאזור מגנדנוולד, מאזור הצרפתי. הקבוצה הגדולה הגיעה מזלפלדן. ושם הלכו רק בחורים צעירים, ללא בחורות, כי הדרך מאוד מאוד קשה. אני קיבלתי את 40 איש, השקפתי אותם לישון, גייסתי, כי בסך הכל אז היו 60 סמיכות ו-40 מיטות שדה, והשקפתי אותם לנוח. החיילים לא ידעו, לא הרגישו שנכנסו עוד 40 איש. בפעולת בריחה יש אפשר הרבה הרבה לספר לכם איך עברו גבולות, איך התגברו על קשיים שבזמנים נורמליים זה היה בלתי אפשרי לבצע פעולות כאלו. אבל העם הגיע ארצה. הגבול הזה נסגר, ואז נשלחתי לארגן מחנה בין ברשצ'ה למילאנו. וקיבלנו קבוצה שהיינו במרנו, מרנו היה המרכז של העבודה בערים. בזמן שהיינו בקבוצה שהיינו במרנו, נשלחנו לאותו מחנה שעיירה קיארי, קיבלנו מחנה צבאי, קסרנה. מחנה צבאי, 3 קומות, ולארגן מחנה. במחנה זה כבר לא היה כמו בערים. כל אדם שהתקבל, שהגיע, היה לו מיטה, היה לו 2 סמיכות, היה מטבח שפעל לדוגמה. ממש לא היה יום שאדם לא יקבל 100 גרם בשר מבושל. לא היה יום שכל נפש לא יקבל 100 גרם חמה. 4 לחמניות ועוד דברים שהקיום היה בכבוד. בכל אופן, אני חושב שזה היה אחד המחנות באירופה איפה שכל מה שהעם היהודי, אלו שהקציבו את ההקצוות לפליט, הגיע כולו לפליט. במחנה הזה עבדתי עד יום הכרזת המדינה. ואז הודעתי למרכז, שישב דרך אגב, איש שהיה מבחינת התפקיד, מרכז הקליטה של כל המחנות, ושמו היה ברוך דובדבני, זל, נהרג בתאונת דרכים, איש המבדל, אבל אחד מאלו שאפשר היה להגיד עליו שהוא היה שליח העם היהודי לניצולי השואה. שליח, בכל משמעות, אני לא מדבר על שליחי התנועה, אני מדבר על שליח העם היהודי היושב בציון לניצולי השואה. ואז אני פשוט אמרתי, יותר אני לא יכול, מספיק לי. דרך אגב,
המחנה כעבור חודשיים בכלל. מי שהחליף אותי זה היה בחור קיבוץ גבעת חיים, היום הוא גבעת חיים האיחוד, שמו רוברט, אני זוכר את שם משפחתו, ואני הגעתי ב-30 במאי ארצה. זהו זה. זהו הסיפור. ניצול שואה אינני. את השואה אני לא עברתי. להיות ברוסיה זה לא שואה. מי שיגיד לכם אחרת, אז הוא פשוט מפונק. כי אמנם עבדתי, ואני עבדתי כל הזמן, אבל אף פעם לא רעבתי, כמעט שלא רעבתי, חוץ מתקופות יחידות ימים של נסיעות ברכבת, של מעבר ממקום למקום שלא היה תלוי בי, כי כל אחד עובר מתי שנוח לו. אבל איפה שעבדתי כעבודה יומיומית, שלקח חצי שנה מקום אחד, מי שעבד, נכון, לו הייתי בעל משפחה כמו יהודים אחרים, זה היה אחרת. אני יודע דבר פשוט, שהייתה לי תחנה איפה שנתתי באותו מקום, טוב, זה לא חשוב, חשוב משהו אחר. אותם האנשים, שתי אנשים התברסקיות הם לא בחיים. היא האישה הזו פה התחתנה. ומחרים שהיא התחתנה, אני הפסקתי קשר. לא היה לי, פשוט חשבתי למה אני צריך להזכיר לה את יוסף וכולי. והנה היא פגשה את אשתי, אשתי אמרה, מה? הוא חושב שאני שכחתי את יוסף, למחת לקחתי את הילדה שהייתה בת שם.